שנה, כך שהכירות איתו יחסית קצרה. יחד עם זאת, הוא נכנס לתוך קבוצה של נאמני מחשב, שמפעילים את המחשבים, את המחשבים הניידים בתוך בית הספר. הם קבוצה מאוד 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 ייחודית שמובילה ביחד עם רכזת התקשוב שלנו. מאוד מאוד אהב את זה, עשה את זה בנאמנות יוצאת דופן. בנוסף, הוא ניגן בכמה כלי נגינה, גם בחליל וגם בפסנתר. צפינו לו עתיד מאוד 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 גדול, צער מאוד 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 גדול. ומבחינה חברתית, איך הוא היה? היה סביבו חברים? היה איזה... ילד חביב, אהוד על החברים שלו, ילד, פשוט ילד מאמין. זה משהו שאת רוצה להגיד, שחשוב לך להגיד, משהו שלא... חשוב לי להגיד שני דברים. קודם כל, אנחנו משתתפים, כל צוות בית הספר, קהיליית בית הספר, בצער המאוד גדול של המשפחה. אנחנו איתם, היינו איתם ונמשיך להיות איתם וללוות אותם כמה שהם יצטרכו, כל המחנכת שלו וכל צוות בית הספר, ביחד עם עיריית אשדוד, עם הפיקוח, עם הצוות של היועצות, עם השפח, כולם פה לצד הצוות, לצד הילדים, לתמוך בכל מה שצריך. עכשיו את יכולה להגיד לי קצת מה היום עשיתם בבית ספר, מה קרה היום בבית ספר? אתמול בערב עם היוודע הטרגדיה הנוראית, התכנס כאן כל צוות בית הספר ביחד עם הפיקוח ועם הרשות לחשוב מה צריך לעשות. פתחנו את בית הספר עד אחת בלילה, הגיעו ילדים משכבת ז', משכבת י"ב, נערך פה שיח ביחד עם פסיכולוג בית הספר ועברו רגשות. הילדים באופן, לפי בקשתם, בנו לו פינת זיכרון ביחד עם ספר ותמונה שלו, ביחד עם הרכזת החברתית, ונתנו להם ואפשרנו להם להגיד מה שהם, ככל מה שהם צריכים. בנוסף, היום בבוקר בנינו, אתם צריכים לעבור לב. בנוסף, כן. בנוסף, בנינו להיום תוכנית מאוד מיוחדת. שעתיים ראשונות בשכבת זין נכנסו כל המחנכים, כל המחנכים גם ביום פנוי הגיעו לבית הספר לתמוך בילדים, נכנסו לתוך הכיתות, ליוו אותם מהמרכז להורות משמעותית, ליוו אותם פסיכולוגים של השפח וליוו אותם צוות בית הספר כדי שלא ירגישו גם המחנכים לבד. הילדים דיברו רבות, היה צורך מאוד מאוד גדול בזה. לאחר מכן, הפוך, לא, זה יצא תגיד, לאחר המקרה. בבוקר, התחלנו את הבוקר עם תדריך של צוות.